ערב טוב לכולם, אנחנו ממשיכים בסדרה שלנו אורחות צדיקים. כידוע לכם, בפעם שעברה לפני הנסיעה שלי לארץ דיברנו על קנאה, שער הקנאה, והיום אנחנו מתקדמים, אנחנו מדברים על העצלות, ובעזרת השם נספיק עוד כמה נושאים היום אם הזמן יאפשר. אז כידוע שאחד המידות שגורמות לאדם חורבן בחייו זה העצלות. אדם שעצל, אין לו חשק כמעט לעשות שום דבר, לא לעבוד, לא ללמוד, קשה לו להתחתן, קשה לו להיות בעל, קשה לו להיות אבא. כל מקום עבודה שהוא נמצא, הוא לא מחזיק מעמד. קשה לו לקום בבקרים, הוא לא מגיע לתפילה אף פעם, כמעט בזמן, אם בכלל. זאת אומרת, החיים של אדם כזה נפגעים אנושות, רק בגלל מידת העצלות. בואו נראה כמה ממאמרי שלמה המלך וחז"ל על אדם שהוא במדרגה הזאת של עצל. במשלי כ"ד כתוב, על שדה איש עצל עברתי. כמובן שזה משל. והנה עלה כולו כמשונים. מה זה כמשונים? קוצים. עשבים, קוצים, כסו פניו חרולים. קוצים ועשבים. וגדר אבנים נהרסה. כמה דברים ראינו בשדה. אחד, אדם הזניח אותה, מתעצל לנקש את העשבים, לחתוך את הקוצים. לאט לאט השדה נהרסה לגמרי, גדלו שם כל מיני עשבים. זה פגע כמובן ביבול או בצמחים שהיו שם. וגם עם הזמן הגדר נהרסה ולא תיקן. זה משל על החיים של האדם. כמובן ש... העיקר כאן זה לא השדה, כן? כי גדר אבניו נהרסה. האבנים נהרסו, הגדר של האדם, הגדרות שלו בחיים נהרסו לגמרי. מתוך כך ייכנסו הבהמות והגנבים ולוקחים הכל. אז גם משהו כבר נטע והיה צריך לקצור, אז כבר גנבו לו את הכל. אז כל העבודה גם שעשה מתוך העצלות שלו, גם היא הלכה הכל לחורבן, כן? לאיבדון. כן, עניין העצל בתורה ובמצוות. העצלים אוהבים מנוחה. ומתוך כך המצוות קשות עליהם. ולימוד התורה כבדה על נפשם. ויברחו מן המדרש של המנוחה. וכשהם יושבים בבית הכנסת, ישנים. לאו דווקא שעיניהם עצומות, למרות שגם זה מצוי מאוד. אלא הוא ישן, הכוונה עם עיניים כוחות. הוא לא מקשיב, הוא לא מתרכז, מה הוא מדברים, מה דורשים, מה מתפללים. הוא כזה בנירוונה כזאת, וזה לא כך מעניין אותו כרגע, כי הוא במצב של מנוחה, כן? תרדמת. כעניין שנאמר, עצלה תפיל תרדמה. כמובן שהשלב הבא זה שאדם כבר לגמרי נרדם. ראיתי אנשים שישנים 12 שעות, קמים, תוך שעה הם כבר יפים חוזרים לישון, עד כדי כך. זאת אומרת, כל מצבם הוא רביצה, רוצים לרבוץ בלי הפסקה. לא די לעצל שלא יגיע לידיעת התורה, שזה בפני עצמו חורבן גדול למי שמבין מה תכלית החיים, אלא אפילו מחמת העצלות מעלה בליבו סברות של טעות. הרבה פעמים העצל מחפש שורטקאט, קיצורי דרך. כי העצל יורה היתר לעצמו, ויאמר טוב לגוף מנוחה כדי שיתחזק. למה אתה ישן כל כך הרבה, איציק? חייבים, זה בריא, לא כדאי לאמץ יותר מדי את הגוף, אני צריך לנוח. איך אומרים? מוצא לעצמו היתרים. למה אתה מתפלל ב9 במקום ב7 בבוקר? לא, אני חייב לישון 8 שעות, זה בריא לגוף, זה יותר חשוב, כל מיני תירוצים. גם כן, נגיד שצריכים מתנדבים לחסד וזה, אז כמובן שתמיד הוא מוצא איזה היתר הלכתי, למה אסור לו ללכת וכו'. בעצם, האדם הזה הוא לא אובייקטיבי, הוא נגוע בדבר. אז כל פעם שזה מצריך מאמץ ממנו, הוא ימצא כבר איזה הלכה שתצדיק את מצבו ויחזור לישון. למשל, אני אתן לכם דוגמה. נגיד שזה איזה בחור שעדיין גר אצל ההורים, לא יודע, גמר צבא, בארץ זה מצוי מאוד, הרבה
אין להם הרבה תקווה היום שאי פעם תהיה להם דירה, המחירים מרקים לשחקים וכו'. אז אדם כזה, נגיד עכשיו, הוא סתם בטל, בן 22, ישן אצל ההורים שלו, אז ההורים שלו אומרים לו, לך תמצא עבודה, לך תחפש עבודה, תשתדל, תעשה משהו, למה? למה צריך לתרוח? אני בוטח בהשם, כל מה שצריך זה להיות, להתחזק באמונה, בביטחון, ולא צריך שום דבר לתרוח. השם ידאג, כמו שהוא דואג לכולם, הוא יאכיל גם אותי. כמובן שכל זה בו במייסס. אין לו לא אמונה ולא ביטחון, וודאי שהוא דואג על העתיד, וזה הכל רק נאומים יפים. אלא מה? עצלות. הוא רוצה להמשיך לרבוץ, לישון, כיף לו אצל ההורים, אוכל על חשבונם, כל היום מבזבז את הזמן שלו במחשב, כמו אלפים בני נוער כאלה, הם כבר לא בני נוער, זה אנשים שכבר צריכים להתחתן ולהקים משפחה, כן? אז ללמוד הוא לא לומד, כי זה מצריך מאמץ. לעבוד כמובן גם כן שלו, כי זה מצריך מאמץ. אפילו נגיד שלהורים שלו יש עסק והם צריכים עזרה, גם משם הוא יתחמק כמובן. בקיצור, על זה כתב שלמה המלך, עד מתי עצל תשכב, מתי תקום משנתך. פסוקים מפורשים, זה לא משאיר שום מקום לפרשנות אחרת. עוד כתוב במשלי וב, פסוק וב, לך אל הנמלה עצל, ראה דרכיה וחכם. מה מיוחד אצל הנמלה? הנמלה היא מאוד חרוצה. תמיד רואים את הנמלים, מותשכים איזה גרגיר אורז או חיטה, והם מביאים אותו ככה, והם אוגרים ואוגרים ואוגרים. הנמלה היא חיה בסך הכל 6 חודשים. זה אורך חייה. וגרגיר וחצי חיטה מספיק לה לכל החיים. וכשרואים את הנמלה, היא אוגרת אולי פי 100 ממה שהיא צריכה. כל היום אוגרת. הנמלה היא מאוד חרוצה. לכן, נמלה שלא צריכה, תורחת כל כך בלי סוף. אנחנו שחייבים לתרוח, מחפשים את הרביצה ואת המנוחה, וזה מתכון לחורבן בחיים. טוב, סיימנו את שער העצלות, נתקדם בזריזות לשער הנדיבות. יש נדיב ויש קמצן, כמובן שזה דבר והיפוכו. נתחיל בעניין הזה של הנדיבות. אין הרבה מקום להרחיב כמה מאות מאמרי חז"ל יש על אדם שהוא נדיב ובעל חסד ונותן צדקה, צדקה תציל ממוות ומצמיח אזורי הצדקות, מצמיח ישועות. כל מי שמחלק צדקות בכל מיני מקומות, יום אחד זה יצמיח לו ישועות, וגם לילדיו, וגם מצבו בשמיים משתפר פלאים, ומציל אותו מעונשים על כל מיני עבירות שהוא עשה. הנדיבות היא מידה אשר יגיע בה אדם למעלות גדולות. שהנדיבות על דרך טובה, אז היא משובחת מאוד. גם כן צריך לדעת באיזה צורה להיות נדיב, וגם לא לכל אחד, כן? ואדם יגיע בה אל מעלות רבות בעולם הזה ובעולם הבא. כמו שנאמר במשלי, פרק י"ח, פסוק ט"ז, מתן אדם ירחיב לו, ולפני גדולים ינחנו. זאת אומרת, שאדם נותן, מתן אדם, כמה שהוא נותן יותר, ירחיבו לו יותר משמיים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רואה שלמשל הוא גזר על האדם הזה משכורת שנתית של נאמר 100,000 שקלים. והוא רואה שהבן אדם הזה 30-40 מתוך זה מחלק כל הזמן למסכנים, או לתלמידי ישיבה, או לאלמנות, או לכל מי שזקוק. הייתכן שהקדוש ברוך הוא ינקה לו את ה-30-40 האלה שהוא תרם מהמשכורת השנתית שלו? ודאי שהשם ימצא דרכים כדי להחזיר לו את הכסף. כמו שהגמרא מבטיחה, לעולם אין אדם מעני מן הצדקה. כלומר, אדם אף פעם לא יכול להפך ליותר עני אפילו בפרוטה אחת מהצדקות שהוא נותן. רק צריך לפתוח בהשם והצדקות האלה יחזרו בדרך לא דרך. בדרך אחורית, מאיזה מתנה, ממציאה ברחוב, מאיזה פתאום בונוס על חשבון המיסים, או איזה ניקוי, מס פתאום, או כל מיני דבר, פתאום ערך הדירה שלו עלתה פתאום, ואף אחד לא חלם, והיא עלתה באיזה 30-40%. הקדוש ברוך הוא מבליע לו במשך חייו, כל מיני רווחים לא צפויים, שהאדם לא בנה עליהם, כדי להחזיר לו את מה שהוא נותן לאחרים. זה מבלי לדבר עכשיו על השכר הגדול והנצחי שיש לאדם בעולם הבא. אז בואו נראה מה כתוב על זה. ואין דבר בעולם המביא את האדם לידי אהבת העולם כמו הנדיבות.
גם בעולם הבא יגיע לו גמול טוב עבור מתנתו. אז מלבד העולם הבא שמחכה לו שכר עצום, כולם כאן אוהבים אותו. יש לו שם טוב, אוהבים. למשל, הרבה פעמים רואים בבתי כנסת, תמיד יש את הנדיב הזה שתמיד תורם אוכל ומשלם ותורם עליות ועוזר לכל מיני מי שצריך שם. אז כולם אוהבים אותו. למה אוהבים אותו יותר מהממוצע? הסיבה שאוהבים אותו יותר מהממוצע זה בעיקר בגלל שכל מי שאי פעם זקוק לעזרה ניזון על ידי האדם הזה. וגם כל מיני דברים בבית הכנסת, הוא תמיד יתרום קפה וסוכר ואני יודע מה ריהוט וכל מה שצריכים באים אליו, הוא תמיד עוזר. לכן כולם נהנים ממנו, לכן כולם מעריכים אותו. אף על פי שתמיד יש את הכפויי טובה שלא מעריכים כלום, אבל רוב בני האדם באופן מסוים כן מעריכים. ולכן האדם הזה יש לו שם טוב, מחר הוא צריך איזה עזרה, יש לו איזה בעיה, הוא צריך מניין אצלו בבית, או חס ושלום הוא יושב שבעה, אנשים באים אליו בכיף, רוצים לגמול לו בדרך לא דרך. אומרים, האדם הזה תמיד דאג, תמיד עזר, יש לו שם טוב, לכן הציבור מאוד מעוניין לגמול לו באיזושהי דרך. יש לו שם, הנה, נדיבות. א', נדיב בממון, פזר כספים. ב', נדיב בגופו, עוזר, מרים, סוחב, מביא ארגזים, תומכי שבת, אוכל לעניים בשבת, מסיע אנשים במכונית, מארח אותם בבית, מאכיל אותם, מבשל להם, כל מיני דרכים שהגוף תורח להטיב לזולת. והשלישי, נדיבות בחוכמתו. השם חלק לו חוכמה, הוא יודע הרבה תורה, הוא חריף, הוא קריזמטי, יודע ללמד, והוא משתף אנשים בחוכמה שלו. זאת אומרת, הוא לא אגואיסט. יש כאלה, לומדים, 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 גדלים מיום ליום, אבל אין להם זמן, לא מעוניינים להשקיע אפילו שעה בשבוע בזולת. אם יבוא איזה חדש לישיבה, יבקשו מהם, תשב איתו איזה שעה, תלמד אותו את הבסיס, אין לו זמן. הוא בשלו, יש לו תוכנית עבודה, ולחלק את חוכמתו עם הזולת זה לא בתוכניות שלו. אומרים לו, בוא תיתן איזה דרשה, יש אזכרה, יש בית של אבלים, הוא כבר עושה את החשבון עד שאני אסע לשם, עד שאני אחזור, ואני צריך לבזבז שם שעה. אנחנו מסתכל על זה. לכן הוא קמצן בלשתף אחרים בחוכמתו. ויש לעומת זאת כאלה שלהפך, כל מה שהם לומדים ישר רצים לחלק לאחרים. שעוד ידעו, למה שאני רק אשמור את החוכמה לעצמי, כן? תכף נראה מה דינם של אלו לעומת דינם של אלו. כמו שכתוב בבראשית כ"ף א' פסוק למד ג', ויתה אברהם אשל. אברהם, מה זה אשל? אכילה, שתייה, לינה. ראשי תיבות אשל. זאת אומרת, אברהם אכיל אנשים בחינם, שתייה בחינם, לינה בחינם. עשה בית מלון, מוטל, בדרכים, ואמר לאנשים לשלם, אתם לא צריכים. רק תודו לזה שאמר והיה העולם. לזה שברא את העולם והוא נותן לנו את האוכל, ואנשים התחילו פתאום להבין שיש לעולם הזה בורא. זה לפני מתן תורה מדובר. לפני שהתורה התפרסמה בכל העולם, וכולם כבר יודעים על סיפור הבריאה וכו'. שרוב העולם היו עובדי אלילים, פתאום עובד אלילים בא, משתחווה לאיזה פסל או לאיזה בהמה, ופתאום הוא בא אצל אברהם העשיר, ואברהם מלמד אותו על בורא עולם וכו'. לאט לאט הוא עשה מהפכה. כל מי שהתחילו לדבר על עבד השם, אברהם העברי. למה קראו לו אברהם העברי? שהוא היה מעבר אחד של העולם, וכל העולם מן העבר השני. כן? נתקדם הלאה. וגם הציל את לוט, זה נדיבות בגופו. אז ויתה אשל, זה נדיבות בממונו. הציל את לוט, הלך נלחם בשבילו, זה נדיבות בגופו. ומה הוא לימד אנשים על השם? זה נדיבות בחוכמתו. זאת אומרת, אברהם היה בו את כל שלושת סוגי הנדיבות. הוא גייר אנשים, את הנפש אשר עשו בחרן, אז הגמרא מלמדת שהוא אברהם מגייר את הגברים ושרת הנשים, כן. וזו מידה משובחת מאוד, שהאדם מתכבד בה, כמו שכתוב במשלי יוטט פסוק ו', רבים יחלו פני נדיב. כמו שאמרתי קודם, מי שיש לו שם של נדיב,
רבים יחלו. מה זה יחלו? מייחלים לו. מתי הוא יבוא? למה? כמו אצל הילדים שבאים לפעמים אורחים לשבת, יש אורחים נדיבים יותר מהממוצע. תמיד אנשים מביאים איזה משהו מתוך נימוס, אבל יש כאלה אורחים שהם מגיעים, זה חגיגה לילדים. מביאים להם צעצועים וממתקים וכל הדברים שהילדים חולמים עליהם. או שבמוצאי שבת לוקחים אותם לאכול, נגיד איזה פיצה או גלידה, לא יודע מה. זאת אומרת שהנדיבים האלה מגיעים לשבת, הילדים כבר יומיים לפני יש להם חגיגה. יומיים לפני וכנראה גם יומיים אחרי. אז אם זה בילדים ככה, אין שום הבדל, גם במבוגרים זה ככה, כן? ודבריו נשמעים, כי כשאתה חייב למישהו, אתה מוכן להקשיב לו כשהוא נותן לך מוסר. אם הוא עוזר לך הרבה, לא נעים לך לבטל את דבריו. מתוך ככה אתה מנומס ואתה לא רוצה להיות כפוי טובה, אז אתה מקשיב לו. מתוך זה שאתה מקשיב לו, אתה משתנה לטובה. הוא מוכיח אותך, דוחף אותך לעבודת השם, ובעצם יוצא שהאדם כזה שומעים לו. גם אני כמה פעמים השתתפתי בסמינרים עם כל מיני חסידים אמריקאים, ויש שם איזה גביר אחד, הוא לא רב, אבל הוא מהמממנים, ונותנים לו פשוט דרשה לקראת החלק הכי חשוב בסמינר. במוצאי שבת יושבים שם 1,000 איש, סמינר גדול, נותנים לו את הבמה, והוא נותן נאום ממש כמו אחד הרבנים. מה הסיבה? וכולם יושבים ומקשיבים ולא מזלזלים. למה? כי הוא עוזר לכל כך הרבה אנשים. אז אנשים מרגישים מחויבות להקשיב לו. רואים מכאן שהנדיבות היא עוזרת לך אפילו בדברים שלא חשבת עליהם. מלבד זה שאוהבים אותך, אתה יכול בזכות זה להשפיע על אחרים. הרבה פעמים אמרתי להורים שתומכים בילדים שלהם, שיתנו להם לראות סרט תורה ומדע או תכלית החיים או על שבת, אז בדרך כלל הם תמיד אומרים, איפה, הוא לא יראה, הוא לא יסכים. ואז אני אומר להם, אין כזה דבר, אם אתם מאכילים אותם ואתם מטפלים בהם ועזרתם להם עם דירה ועזרתם בחתונה, יש לכם גם את הזכות לדרוש. ובסוף הם חוזרים ואומרים, אתה יודע מה, זה היה יותר קל ממה שחשבתי. ביקשתי והילד הסכים. למה הוא הסכים? כי כבר לא היה נעים לו. האבא מבקש והאבא עוזר לו, אז לא נעים לו. למרות שאנחנו נמצאים בדור הזה שהגמרא אומרת של עזות פנים וכפויות טובה וכו', בכל זאת קצת הכרת הטוב עדיין יש. כתוב גם כן במשלי חף ח' פסוק חף ז', נותן לרש אין מחסור. על ידי שתיתן לרש, רש זה אני, לא יהיה לך לעולם מחסור. לא רק שלא תחסר ממה שנתת, זה יחזור אליך בדרך לא דרך, גם אם חס וחלילה היית צריך יום אחד בעצמך להיות עני, זה הציל אותך מהגזרה הזאת שהייתה מתוכננת לך לעתיד. זה מציל אותך, זה תעודת ביטוח הכי מוצלחת שיש. עוד כתוב בתהילים קי"ב פסוק ט', פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד. מי שמפזר לאביונים, לעניים, מחלק להם אוכל וכסף ובגדים וכל מה שצריך, הצדיקות שלו, צדקתו, עומדת לעד. זאת אומרת, אפילו כבר בעולם הבא, לא רק בעולם הזה, בעולם הבא עדיין יש לו שם טוב מאוד בעולם העליון, שזה עולם האמת, בזכות זה שחילק הרבה לעניים, גם אם הוא לא תלמיד חכם גדול או צדיק גדול. עצם הצדקה עצמה זה כבר מביא לו קרדיט, אשראי, שלא היה לו לולא הנדיבות שלו. ועוד יש פסוק שמי שמבין אותו ממש מזדעזע לטובה. כתוב במשלי י"ט פסוק י"ז, מלווה השם חונן דל. מי שחונן דל, מה זה חונן? מלשון חנון, חנון זה רחמן, כן? מי שמרחם על המסכנים, על אלה שאין להם, אפילו אם הוא עשיר וחי טוב, הוא רואה עניים, הוא מרחם עליהם, קשה לו, זה מעיק לו על המצפון, אז הוא עוזר להם. יש אנשים כאלה, ברוך השם. זה נחשב לו כאילו הוא נתן הלוואה לקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו. מלווה השם קוראים לו. כמובן שהשם לא צריך שום הלוואה מאף אדם, כל מה שיש לנו זה בא ממנו, כן? אבל נחשב, כביכול,
נחשב לו כאילו הלך ונתן הלוואה לקדוש ברוך הוא בעצמו. למה? למה הדבר דומה? נגיד שיש אדם ויש לו בן עני, והוא עצמו לא יכול לעזור לבן. ומישהו הלך ועזר לבן על הזכות של האבא, חבר של האבא, ראה שהבן של חבר שלו סובל, הלך עזר לו, נתן לו, אני יודע, רהיטים, מיטות, מה שצריך. האבא אומר לו, אני אף פעם לא אשכח לך מה שעשית עבור בני. האבא מסתכל על זה כביכול שעשו לא טובה, לא לבנו. כי בעצם למה עזרו לבן שלי? לזכות שלי, אותו דבר הקדוש ברוך הוא. הלכת לעזור לאחד הבנים העניים שלי? מבחינתי עזרת לי. כמובן שעוד פעם, שוב לא לטעות, הקדוש ברוך הוא לא צריך עזרה מאף אחד, יש לו מלוא כל הארץ כבודו והכל שלו וכו', אבל כביכול הוא נותן לך שכר כאילו שבאת ועזרת לו אישית. ועוד אמרו חכמים, מידת הנדיבות היא תלויה בהרגל. מה פירוש? אם אדם מטבעו קמצן, כל אדם יש לו טבעים, אחד נדיב יותר, אחד קמצן יותר, אחד בעל חמה, השני יותר רגוע, אחד גאפתן, השני ענב. אדם יכול להרגיל את עצמו, למרות שמטבעו קמצן וצר עין, הוא יכול להרגיל את עצמו על ידי תרגול להפך לאדם נדיב. בהתחלה הוא שם מטבע של שקל כל יום בקופה. משקל אפילו הקמצנים לא מתים. אחרי תקופה הוא מעלה לשתי שקלים. כשהוא התרגל כבר לשקל, זה כבר לא מציק לו, מעלה לשני שקלים. שתי שקלים מציקים לו. אוח, כל יום שני שקלים, זה המון. אבל אחרי חודש, חודשיים, גם לזה הוא התרגל. מעלה לשלושה שקלים, ארבע, חמש, שש. לאט לאט הוא עולה, עד שהוא נותן סכומים הגונים ויפים. כי אינו נקרא נדיב, עד שיהיה רגיל בכל עת ובכל שעה להתנדב כפי יכולתו. אם אדם יש לו מיליונים, הוא נותן, אני יודע מה, מאות או אלפי שקלים, זה לא חוכמה. אפילו לא נותן עשירית האחוז מהכנסתו השנתית. להפך, זה בושה לאדם. אפילו שזה יכול להיות שזה בסכומים נחשב הרבה, אלפי שקלים נאמר, מבחינת אחוזים זה כלום. האדם יש לו חיוב לתת לפחות 10% מההכנסה נטו שלו, מההכנסה נקייה שלו. 10% מעשר. כל מה שאדם נותן פחות מזה, כביכול הוא מועל בהשם. השם נותן לו תוספת לשכר כדי לחלק, והוא שומר את זה אצלו בכיס. כן? לכן רבותיי, אם אדם מתרגל ונותן ונותן ונותן, אפילו סכומים קטנים, במשך הזמן הוא גם מעלה אותם עד שזה נהפך לסכומים הגונים. כל המעלים עיניו מן הצדקה. עד עכשיו דיברנו על אחד שנותן צדקה. מה דינו של אדם שמעלים את עיניו מן הצדקה? כאילו עובד עבודה זרה. ככה כתוב. מסכת בבא בתרא עמוד י', גם בכתובות סמכת. ונקרא בליעל, כמו שאומרים בשפתנו, בן בליעל. ודאי לא מילה, זה לא מחמאה, כן? נקרא רשע, זה הכל בפסוקים. נקרא אכזרי, נקרא חוטא. שנאמר בספר דברים תדבב פסוק תד, ישמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בליעל. תיזהר לא לחשוב, העניים עוד מעט מגיע שנת שמיטה, אם אני אתן להם כסף, הלוואה, הם לא יחזירו לי, כי השנת שמיטה שומטת את החובות. אני אחכה עד אחרי שנת שמיטה ואז אני אלווה לעני. אז התורה אומרת, ישמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בליעל, לאמור קרבה שנת השבע, שנת השמיטה, וראה אינך באחיך האביון, ולא תיתן לו. מה יקרה? אתה נחשב לבליעל. בליעל כמובן זה אדם שאין לו עול מלכות שמיים. בלי עול, בלי עול. זה שני מילים, כן? אכזרי, כתוב עליו, ורחמי רשעים אכזרי. ומכחיש את ייחוסו, כי היהודים הייחוס שלהם לאברהם אבינו. וכל מי שמזרע אברהם אבינו צריך להיות רחום, רחמן, נדיב וביישן. והיהודים הם רחמנים בני רחמנים, ככה זה הטבע, ה-DNA של היהודים, שהם עם רחמן ועוזרים ומתנדבים
ואם האדם הוא לא כזה, צריכים ללכת לבדוק בסבותיו, יותר נכון באימהות שלו, אמא, סבתא ואמא שלה וכולי, אולי באחד הדורות חס ושלום, אחת מהם לא הייתה יהודיה, ואז ממילא כל האימהות שבאו אחר כך, כולם גויות. כי זה לא ייתכן שאדם יהיה מיוחס לעם ישראל, ויהיה כך אכזר וקמצן ואז פנים ואין לו בושה. משהו כאן השתבש. והיהודים הם רחמנים, שנאמר, כן, שמתלמידיו של אברהם אבינו, רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. ואצל הגויים כתוב בנביא ירמיה נון, פסוק מבית, אכזרי המה ולא ירחמו. היום אחד שלח לי סרטון של מוסלמים, אפילו לא ערבים, הם דיברו בשפה, לא יודע, בוסנית, אני לא מזהה את השפה, משהו יוגוסלבית אולי, לא יודע. ישבו שם, שכבו שם על הרצפה, עם הפנים לרצפה, אולי 30 אנשים. הרוצח, צמא אדם, נתן איזה נאום בשפה שלו למשך איזה 2 דקות, ואז הסתובבו ויראו לכולם בראש, בלי שום פחד, בלי שום רעדה, כלום. כאילו דרכו על איזה יטוש או משהו, לא הזיז להם בכלל. אכזרי המה ולא ירחמו. כל המרחם, מרחמים עליו מן השמיים. שנאמר, ונתן לך רחמים וריחמך. מה זה ריחמך? זה ירחם עליך. מה זה ונתן לך רחמים? הוא נותן לך את מידת הרחמים, עוזר לך שתוכל לרחם גם על אחרים. ואז שאתה מרחם על אחרים, מרחמים גם עליך מן השמיים, מידה כנגד מידה. זה כתוב במסכת שבת, עמוד קוף נון א'. והנותן צדקה לעניים בסבר פנים יפות, כן? אז כמובן שנחשב לו לא רק 6 ברכות, 11 ברכות. ומי שעושה פרצוף חמוץ בסבר פנים רעות, איבד את זכותו, אפילו נתן הרבה. לפעמים אדם נותן הרבה, אבל עושה פרצוף חמוץ. אוף, עוד פעם אתה, כבוד הרב, יותר מדי פעמים אתה מגיע. פעם בשנה מספיק. נותן לו ומחמיץ לו פנים. כמעט ואין לו שכר. אדם שנתן פחות, אבל תפח לו על השכם, תודה שאתה מזכה אותי, תודה רבה. תמיד אם אוכל לעזור בשמחה, ונותן לו איזה משהו לאכול ולשתות, קנה את עולמו. מתברך ב-11 ברכות בתורה, וגם הצדקה שנתן, יש לה זכות גדולה בשמיים, כי הכל בחיוך ובטוב לב וכו'. וטוב ממנו פרוטה בסבר פנים יפות, כן? מאשר אחד שייתן הרבה בסבר פנים רעות. ואם נותנים, תמיד עדיף. לפעמים אין ברירה, חייבים לתת בגלוי, אבל עדיף בסתר. ככה המקבל לא מתבייש, לא יודע ממי הוא קיבל, ואז הוא לא צריך להתבייש ממנו ולהחביא את עצמו וכו'. שומעים? מה שאפשר להחביא, תמיד טוב להחביא. יש גם עוד עניין, מי שנותן צדקה בסתר, מוכיח שהוא בוטח מאוד בקדוש ברוך הוא, כי הוא לא מחפש כבוד מאנשים. ולא אכפת לו שאף אחד לא ידע שהוא נותן הרבה צדקות, מצידו שיחשבו שהוא קמצן אפילו. העיקר השם יודע, השם רואה הכל, זה מספיק לי. זה מדרגה גדולה מאוד באמונה, שהנה אתה רואה שאני, לא אכפת לי שאנשים לא ידעו, אני לא עושה את זה של אינטרסים שמחר יגמלו לי חזרה בני אדם, אלא אך ורק לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. ועל זה אמר הנביא הושע, פרק י' פסוק י' ב', זירו לכם לצדקה, קיצרו לפי חסד. זרעו היום, יגיע הזמן שאתם תקצרו, זה יהיה בחסד גדול, ברווח גדול. עוד כתוב במשלי י"ד, פסוק ל"ד, צדקה תרומם גוי, הכוונה עם. אפילו הגויים, עמים, שנותנים צדקה, היא מרוממת אותם. אחד הסיבות שארצות הברית זה מדינה עשירה ושולטת בעולם כל כך הרבה עשרות של שנים, זה הכספים שמחלקים גם לאמריקאים וגם למדינות זרות. כולל ישראל. נכון שהצדקות האלה תמיד יש להם איזה אינטרס אישי חבוי, שיש להם אינטרס לתת לכל מיני מדינות כסף שהם יהיו בכיס שלהם, זה ברור.
לא נולדנו אתמול, מכירים את הפוליטיקה, אבל בסופו של דבר, הנה מדינות אחרות שגם כן יש להם כזה אינטרס, הן לא כל כך מהר מחלקות כספים. רואים שזה מדינה של חסד, ולכן הם מצליחים כבר להחזיק מעמד קרוב ל-100 שנה בפסגה, שזה דבר נדיר. מה עוד כתוב? כתוב בנביא ישעיה סמך ג' פסוק א', אני מדבר בצדקה רב להושיע. זאת אומרת, הצדקה יש בה את היכולת להביא ישועה לאדם. עוד במשלי חף א', פסוק חף א', כתוב, רודף צדקה וחסד, ימצא חיים צדקה וכבוד. מה זה ימצא חיים? כבר היה חי לפני, לא? אלא כמובן מדובר כאן על חיי נצח, כמו שאני תמיד מסביר, כל מקום שכתוב בתורה, בתנ"ך, חיים, הכוונה לחיי הנשמה, לא חיי הגוף. כי הגוף, מהרגע שהוא נוצר, הוא כבר מתחיל למות. הוא מתבלה. אין לו תהליך של קבלת חיים, אלא איבוד חיים. ולכן לא על הגוף מדובר, אלא תמיד על הנשמה. וכתוב, ציון במשפט תפדב ושווה בצדקה. אחד הדברים שיביאו את הפדיון, את החופשיות, את החופש לציון, שהיא תשתחרר מידי הגויים והעמים שתמיד כבשו את ירושלים והשתלטו לנו על האדמות. למשל, אתם יודעים, חלקים אדירים מירושלים הם בידי הכנסייה הנוצרית. אפילו הכנסת, כל מתחם הכנסת שייך לנוצרים. כנסייה יוונית, כנסייה ארמנית, כל מיני כנסיות. ועכשיו הם הודיעו הנוצרים שההסכם חכירה של 99 שנה הוא עומד להסתיים. והם יבקשו על האדמות האלה סכומים שהמדינה אין לה אפילו בחלומות לשלם. מאות מיליוני דולרים על כל חלקה, זה מקומות שאפשר לבנות שם בניינים גבוהים בירושלים, אני לא צריך לספר לכם כמה עולה כל דירה בירושלים, כן? והמדינה נבוכה ועובדת עצות. קודם כל יש מאות בניינים בירושלים שהם על אדמה נוצרית, על סמך ההסכם חכירה של הממשלה. ועכשיו הנוצרים רוצים את זה בחזרה, ולא יודעים מה לעשות, מה יעשו. ייתנו להם את הבניינים האלה, ישלמו להם על האדמה, והאדמה השביחה את עצמה במיליוני אחוזים מלפני 100 שנה. 99 שנים, לפני 99 שנים היית קונה אדמה ענקית ב-$1,000. היום זה כמעט מיליארד דולר. אז אין בכלל פרופורציות, ואין דרך איך לשלם להם. ואם יגזלו מהם את האדמות, א' זה גזל גוי, אסור לגזול מגויים. אפילו הנוצרים שהם עובדי עבודה זרה, עדיין אסור לגנוב מהם. וב' יהיה חילול השם. וג' זה יעורר עלינו את כל העולם הנוצרי, כי הנוצרים עדיין יש להם כוח אדיר לכנסייה הנוצרית. בכל מדינה ומדינה ששם הולכים אחר הנצרות, כולל ארצות הברית, רוסיה ומדינות אחרות, זאת אומרת, מי יודע לאן פנינו מועדות? מי יודע? כדי להיפדות מהם, אחד הדרכים, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. עוד כתוב על אברהם אבינו, כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. זאת אומרת, אחד הסיבות שהקדוש ברוך הוא דווקא מינה את אברהם כנשיא הדור, כמו שהגויים אמרו לו, נשיא אלוהים אתה בתוכנו, שהוא ידע עליו שהוא יעביר את כל תורתו וחוכמתו לבניו וילמד אותם להמשיך בדרכו. לעשות צדקה ומשפט, יושר והרבה חסד. והיה דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. שומעים? וגם על שלמה, יהי אדוני אלוהיך ברוך, אשר חפץ בך לתתך על כיסא ישראל. השם מינה את שלמה בגיל 12 להיות מלך, עוד לפני הבר מצווה שלו. באהבת השם את ישראל לעולם, וישמחה למלך לעשות משפט וצדקה. תמיד הצדקה נכנסת פה בפסוקים. גדולה צדקה שמגעת עד כיסא הכבוד. כיסא הכבוד זה ברקיע השביעי. שבעה רקיעים. העליון מכולם זה השביעי, והוא הקדוש מכולם, זה עולם האצילות. ושם כתוב שהצדקות של אדם הן מגיעות עד לעולם הזה של כיסא הכבוד.
זו מדרגה הכי גבוהה שיש, שנאמר, צדק ומשפט מכון כיסאו, מכון כיסאך. מה זה מכון? מקום איפה שהוא שוכן, איפה שהכיסא שוכן. עד לשם הצדקות מגיעות. עוד כתוב בישעיה ה' פסוק ט' ז', ויקבע אדוני צבאות במשפט, והאל הקדוש נקדש בצדקה. איך מקדשים את הקדוש ברוך הוא? על ידי נתינת צדקה. גדולה צדקה שהיא מלווה לעושה בשעת פטירתו מן העולם. כשאדם נפטר לו עלינו, שום דבר כמובן הוא לא ייקח איתו לעולם הבא, כלום. הדבר היחיד שילך איתו לעולם האמת, לבית דין של מעלה ואיפה שהוא ישכון אחרי פטירתו, זה הצדקות שחילק בחייו, ישיבות, מימן דיסקים, חילקו לאנשים, חזרו בתשובה, תמך בבתי כנסיות, תמך באברכים, הפיץ תורה, עזר לעניים, כל הדברים האלה שהתורה מדברת עליהם, הם אלה שילכו עם האדם לעולם הבא. כל מה שהוא נתן שלו לנצח, מה שהוא השאיר בכיסו, עבד. היום שהוא נפטר זה כבר לא שלו. או ילדיו, או הממשלה, או הכסף עבוד. וזהו. שנאמר, והלך לפניך צדקך. הצדקה שלך היא הולכת לפניך, כמו סנגור, עורך דין, שבא להגן עליך בבית דין. כבוד אדוני יאספך. זאת אומרת, מי אוסף את הצדקות האלה בכבוד גדול? זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. ועוד כתוב בתהילים פייטט, פסוק ג', עולם חסד ייבנה. מה מחזיק את העולם? מה הבסיס של העולם הזה? זה חסדים. שעוזרים אחד לשני, שמרחמים על מסכנים ונכשלים וכולי. ועוד שאדם עושה מצוות לא יתקמצן, אלא יעדר תמיד למעודר ביותר, אם זה ארבעת המינים, אם זה תפילין, מזוזות, תלית, דברים שיקנה את המשובח ביותר, עד כמה שידו מגעת, כן? לא להגיד, יש לך את הכי זול כבוד הרב? חפש לחסוך על תפילין, על מזוזות, קונה סחורה שהיא קודם כל באיכות ירודה, ובקושי קשר, אולי לפי איזו שיטה זה קשר, יש על זה ספקות, יש לזה ספקות, המחיר יורד פלאים, כי אף אחד ירא שמיים לא רוצה לקנות את זה. אבל הוא, הבן שלו יש לו בר מצווה, יש לך את הכי זול כבוד הרב? בשביל מה צריך כזה יקר? תביא משהו זול. מכונית, יקנה את המרצדס הכי יקרה שיש. הוא לא מתקמצן שם, תוסיפו את זה ותוסיפו את זה. נגיע לתפילין של הבר מצווה של הבן שלו, אין משהו יותר בזול. העיקר לחסוך בענייני מצווה. לכן התורה אומרת, לא, תיעדר. תהיה מעדר במצוות. כי ככל שאדם, כתוב, זה אלי וענווהו, אלוהי אבי וארוממנו. זה אלי וענווהו. מה זה ענווהו? מלשון נוי. שאני עושה משהו שהשם ציווה עליי, אני עושה את זה בצורה הכי מכובדת והכי מעודרת שיש. ממש לפני שמסיימים את הפרק הזה של שער הנדיבות, עוד עניין, יהיה נדיב גם להשאיל כלים. יש לך פטיש, פלייר, לא יודע, כל מיני דברים אנשים לפעמים צריכים, במיוחד עכשיו סוכות, צריכים כלים, לבנות סוכה, כבל מעריך, כל מיני דברים כאלה. אל תשקר ותגיד אין לי, כי פוחד שבטעות ישתמשו לו בפטיש. אלא להפך, תשמח שמבקשים ממך לשאול ממך כלים. לפחות עוד אנשים משתמשים בכלים שלך, יש לך בזה זכות. יהיה נדיב בגופו, לתרוח עבור כל אדם, לסבול עולם ומסעם, עזור להם, נושא בעול עם חברו, להצטער בצרתם, להתפלל באדם, לשמוח בשמחתם, לבקר חולים, לעשות חסד עם המתים, כן? והכי חשוב, להיות נדיב בחוכמת התורה שלו, אם יש לו חוכמת תורה כמובן, ללמד כל אדם, למשוך את ליבם לשמיים, וזוהי רבותיי הנדיבות הגדולה ביותר מכל סוגי הנדיבות. יותר מלתת כסף, יותר מלתרוח בגופו. אם אתה מלמד אנשים תורה, או שאתה מסייע לשיעורי תורה, או שאתה מממן דיסקים ומחלק לאנשים, או שמחלקים בכסף שתרמת לאנשים ומקרבים אותם לקדוש ברוך הוא מחוכמת הדרשן,
אין לך קץ לסחרו של אדם כזה, שמשתף את החוכמה שלו לזיכוי הרבים וללמד עוד אחרים מה צריכים לעשות כדי להתקרב להשם ולהגשים את התכלית. וההתנדבויות האלה מביאות את האדם אקספרס לחיי העולם הבא. והדבר האחרון בנושא הזה, צריכים גם עזרה אחת, אף על פי שמידת הנדיבות היא טובה, צריך להיזהר לא לזרוק כסף על כל מיני תענוגות. אוכל, טיולים, נשים, בימינו מכוניות, תכשיטים, שעוני, כל מיני דברים. למה? כי האדם שנתחיל להימשך אחרי הדברים האלה, אם זה נשים, אם זה בגדים, אם זה כל מיני תכשיטים, כן? בסופו של דבר הוא עתיד להפסיד את כל ממונו. הוא מגיע לאיזה משבר מסוים ופתאום אין לו מאיפה להביא כסף, כי את כל הכספים שלו שרף על שטויות. כן? לכן צריך לא לרדוף אחרי תאוות, יוותרן מעניים, להלבישם, לאכילם מן המיטב וכולי. ושימו לב איזה פסוק יש, כל חלב להשם ויהיה שכרו טוב, הצפון אשר עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה למחכה לו. השכר של האנשים הנדיבים שמלמדים תורה מזמנם הפנוי, שכרם בעולם הזה הבא, אי אפשר לתאר אותו במילים. אי אפשר, כל מילה שתגיד זה לא יתאר אפילו אחוז ממה שאדם מחכה לו. ועל זה כתוב בישעיהו סמך דלת פסוק ג', עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה למחכה לו. זאת אומרת, מה שהשם יעשה לאדם שמגיע לו שכר והוא מחכה לשכר שלו בעולם הבא, בעולם הזה עין לא ראתה כזה שכר. אף עין לא ראתה כזה שכר. במילים אחרות, בעולם הזה אין לאדם אפילו הבנה מה מחכה לו בעולם הבא. איזה שכר עצום. יהיה רצון שתמיד אנחנו נזכה להיות בצד של הנותנים ולא בצד של המקבלים, ועל זה צריכים גם להתפלל, כי לא לקחת דברים כמובן מאליו. היום אתה למעלה, חלילה, מחר אתה יכול להיות למטה, כן? סיימנו את שער הנדיבות, נספיק עוד שער, שער הצייקנות. אני בטוח שרוב האנשים מעולם לא שמעו את המילה הזאת, צייקנות. גם אני, בפעם הראשונה שלמדתי את הספר הזה, שהגעתי לשער הזה, הצייקנות, לא היה לי ברור בכלל מה זה. מה זה צייקנות בעברית פשוטה? צערי עין. סוג של קמצן, אבל לא בדיוק קמצן. מציק להם שלאחרים יש. מציק להם שהם יצטרכו להטיף גם לאחרים, או לתת משהו לעוד מישהו שגם הוא ייהנה. זה נקרא צרות עין. זה סוג של קמצנות מעורבת עם קנאה, ואפילו אם האדם עצמו עשיר מאוד, ויש לו המון הרבה יותר מזה שהוא עכשיו צריך לתת לו משהו, מציק לו שגם לשני יהיה אפילו קצת. לא ייתן צדקה, לא ירחם על העניים, במסע ומתן, בביזנס, הוא תמיד חונק את הבן אדם השני, עד משפיל אותו, לא נותן לו להרוויח. וגם לפעמים שהוא צריך למכור, אז הוא לא מוריד אגורה מהמחיר, והוא לא מוותר ונותן נאומים ולא עוזב את הבן אדם, ולא יוותר על מאומה, לא מאכיל אף אחד, לא מלביש אף אחד, ואף אדם לא נהנה ממנו. אף אחד לא ישן אצלו בבית אף פעם, כי הוא לא מכניס אורחים וכו'. אז כמובן, אדם כזה אין לו חברים, מי סובל כזה אדם? אפילו רב אין לו, כי גם רב, לפעמים בן אדם, יש לו רב, הוא צריך לעזור לרב שלו. אם הרב צריך עזרה כלכלית, או שצריך להכניס את הילדים שלו לישיבות מסוימות, או לפעמים להסיע אותו, כל מיני דברים כאלה. וכמובן, אדם כזה לא יכול להנות אף אדם, אפילו את הרב שמלמד אותו הוא לא יכול להנות. להפך, גם אם הרב הזה קיבל עזרה ממישהו אחר, זה מציק לו. זה נקרא צייקן, צייקנות, לא עלינו. זאת אומרת, מילא אדם אין לו כלום, והוא רואה עשיר והוא מקנה בו, מבינים את ההיגיון לפחות. למרות שזו טעות חמורה, שאדם מקנה בעשיר, כי הוא לא יודע איזה צרות גם יש לעשיר הזה וכו'. אבל גם השם יודע איך הוא מחלק את הממון, הכל לפי חשבונות שמיים ולפי גודל הניסיון.
אבל כאן לא מדובר עכשיו שלך אין ולכן אתה מקנה בשני. יש לך הרבה יותר מנו. זה פשוט מציק לך לראות שלעוד מישהו יש משהו טוב. זה דבר נורא והיום. טוב, נתקדם. השער הבא זה שער הזכירה. מה שייך זכירה? כמובן הזיכרון זה שילוב של מתנה משמיים, כישרון, מתנה משמיים, עם עבודה יומיומית. מפתחים את הזיכרון, זה כמו שריר. אם אדם למשל הרבה מתעסק במתמטיקה, זה מפתח לו את המוח. המוח שלו עובד יותר טוב, הוא יותר חד, יותר מהיר, הוא תופס יותר מהיר, יש לו אינטואיציה יותר טובה, וגם זיכרון יותר טוב, זה גם כן חלק מהמנגנון. הזכירה היא מידה שאין העולם יכול להתקיים בלעדיה. כל מסע ומתן, רשימות, מי חייב לך, למי אתה חייב, כמה עולה כל מוצר בחנות. אם אדם אין לו זיכרון, הוא עבוד, הוא לא יכול לתפקד. לא זוכר איפה הכנת האוטו, בחנייה, הולך, מחפש, לא זוכר מספר הטיסה שלו, באיזה שדה תעופה זה היה, כל מיני דברים, שוכח דברים, בעלי ערך, כן? לכן כמובן אין מה להעריך בזה שאדם כזה אין לו חיים. יש היום בימינו הרבה אנשים מסכנים, יש להם את המחלה הזאת שנקראת אולצהיימר. אין לזה תרופה עד היום. כל כמה שנים אומרים שאולי פיתחו איזה בודדות הגן שגורם למחלה ועובדים על זה. נכון לעכשיו אין נגד זה תרופה. יש כל מיני שיטות שמקלות קצת, אבל לא יכולים עדיין לרפא אדם כזה, ולפעמים אפילו צעירים חוטפים את זה בשנות ה-60. זה נורא והיום. זה אחד הדברים הכי קשים למשפחה, שיש האבא או הסבא או לא יודע מי, או הסבתא, הם כבר לא זוכרים מי הנכדים, הם שואלים מי אתה. דברים שדיברו איתם לפני דקה, הם בכלל לא זוכרים שזה היה, הם לא מזהים אנשים, הם לא יודעים איפה הם הולכים, זה דימנשיה, אז יש להם כל מיני אלוז'ן, הם בדמיונות, הם לא מקושרים למציאות, לא עלינו. נורא והיום, לפעמים נעלמים גם, לימים, והם לא יודעים להגיד איפה הם, ואיפה הם שייכים, ואיפה הכתובת שלהם, וצריכים לקחת אותם למשטרה, זה נורא והיום, זה נקרא אולצהיימר. לכן רבותיי, חיים ללא זיכרון הם לא חיים. חיים עם זיכרון טוב זה הרבה יותר קל, אתה נהיה בקיא, אתה לומד, יש לך חשק, אתה רואה הספק בלימוד. אחד הדברים גם שפוגעים בזיכרון זה העבירות שאדם עושה. הוא מסתכל על דברים שאסור, משקר הרבה, מדבר דברים שאסור. הוא לא לומד, אז הזיכרון שלו לא מתפתח. כל הדברים האלה גורמים לזיכרון להיות כהה, להקהות את זיכרונו. ראה איך הזהיר הקדוש ברוך הוא על הזכירה, שנאמר בספר דברים ח' פסוק י' א', הישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, לביל תשמור מצוותיו ומשפטיו וחוקותיו. וזה דבר גדול, הזוכר את השם יתברך בכל מעשיו. שיוויתי השם לנגדי תמיד, כל רגע ורגע הוא זוכר את הקדוש ברוך הוא, חושב עליו, מעריך אותו, מודה לו, הוא מתבונן על כל דבר ודבר ומתפעל איך השם עשה ככה ואיך עשה ככה ותראה איזה תזמון. אפילו הפרטים הכי קטנים, ואז הקדוש ברוך הוא מאוד נהנה לעזור לאדם הזה. כי הוא רואה שהוא מעריך אפילו דברים קטנים. הגיע, הוא יצא מהמזוודה, בדיוק הגיע הרכבת. זה לא דבר של מובן מאליו. רואים שיש סייעתא דשמיא בדברים מסוימים, אבל בלי זיכרון ובלי מחשבה על השם, אדם יכול לחיות 80 שנה בעולם הזה, פעם אחת הוא לא מתפעל ממה שהשם עושה למענו. זה מדהים. ועוד כתוב על תפילין, והיה לאות על ידיך ולזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת השם בפיך. ועוד כתוב, וזכרת כעבד היית במצרים, ושמרת ועשית את החוקים האלה. רואים שהכל תלוי בזכירה. וגם כן, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מצווה ציצית, והיה לכם לציצית, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. השם החליט שצריך משהו שיזכיר לאדם כל הזמן ממציאות המצוות. מה יותר טבעי לשים על עצמך בגד שמארבע כנפות אתה מוקף בשמות של השם בקשירות, ורגע שאתה רואה את זה, זה אמור להזכיר לך. כמו שלפעמים אדם שם איזה מזכרת. היום כבר אנשים מתכנתים את זה בטלפון, זה מזכיר להם, אבל לפעמים אדם שם מזכרת, הוא לוקח איזה דבר מסוים, שם את זה במקום שהוא לא אמור להיות.
הוא אומר, כשאני אצטרך, זה יזכיר לי, כן? ואז שפתאום הוא רואה את זה, הוא אומר, למה שמתי את זה פה? ואז הוא נזכר שאני צריך לקחת את הזה ואת הזה. ולכן רואים מכאן, רבותיי, שאדם צריך לעשות לעצמו תזכורות. וזה מה שהשם אמר, הנה אני נותן לכם מצווה של יש שתסתכלו על הציצית, מיד תחשבו, למה אני לובש את זה? למה? לזכור את כל מצוות השם ולעשות אותם וכו'. טוב, נתקדם הלאה. הזכירה היא מעלה עליונה, וכלי שמחזקת המצוות וכל התורה. מי שאין לו זיכרון, הכל נכנס מצד אחד, יוצא מיד מהצד השני, אין לו בזה סיפוק. כן? ועוד כתוב על תפילין, והיה לאות על ידיך ולזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת השם בפיך. וזכרת כי עבד היית במצרים, אל תשכח מאיפה באת. הרי כתוב, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, למה? להיות לכם לאלוקים. כל הסיבה שהוצאתי אתכם ממצרים, שאני אהיה לכם לאלוקים. אתם לא מעוניינים בי, אתם מתעלמים מהתורה שלי ומההלכה, למה הוצאתי אתכם ממצרים? לקחתם את המתנה ואת החלק שלכם בהסכם אתם לא ממלאים? לכן האנשים האלה הם אלה שבסופו של דבר יענשו בעונשים הכי קשים שיש, שהם לקחו מהשם והשתמשו בזה נגדו. לא רק שלא עשו בזה דברים טובים, אלא עשו בזה רק דברים רעים. ואנחנו עומדים לסיים עם הפרק הזה של זכירה. יש כאן אמנם בברכות צדיקים, הוא מביא רשימה ארוכה מאוד של עניינים של אדם צריך לזכור אותם. אם נתחיל עם זה, לא נסיים זה לבד, ייקח לנו כמה שיעורים. כל מי שרוצה יעיין בזה, שער הזכירה, קוף מם זין. למשל, הוא מביא כאן, תזכור איך הקדוש ברוך הוא הוציאך, כן, איפה היינו ומאיפה יצאנו וכו'. לזכור את חסדי השם כל הזמן. תראה שאתה בריא וכל איבר עובד. תזכור את זה, כמה אתה בר מזל שהשם נתן לך מוח ושכל. כן? לזכור את כל הטובות שהשם עושה לו. כל מיני זכירות שאדם, זה תמיד טוב שאדם ירגיל את עצמו תמיד להודות ותמיד לזכור, תמיד יודה לקדוש ברוך הוא על כל דבר ודבר, ולא ייקח את זה כמובן מאליו. ולא יחשוב, אני בר מזל, הטבע עשה אותי חכם, כמו אותם שוטים, שוטים בתת, שאומרים, הטבע, נפלאות הטבע, הטבע דאג, הטבע זה גימטרי האלוקים, דרך אגב, 86. כי אין כזה דבר, הטבע. הטבע זה מה שהשם החליט שיהיה הטבע. הטבע הוא תחת שלטונו של הקדוש ברוך הוא, ואחד הדברים שיעזרו לאדם להיות צדיק זה שתמיד יזכור את העולם הבא ואת שכר המצוות שמחכה לו, לעולם הנצח. וממש לסיים את הקטע הזה של שער הזכירה, צא ולמד ממה שהזכירה התורה למלך ישראל. כדכתיב, דברים י' ז' י' ח', כתוב ככה, על המלך, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים הלוויים, והייתה עמו, וקרא בו כל ימי חייו. ועוד כתוב, לא ימוס ספר התורה הזה מפיך והגית בו יומם ולילה. זאת אומרת, מלך חייב כל הזמן שהתורה תהיה איתו, שכל רגע פנוי הוא ילמד בה. שם בתורה כתוב שזה יעזור לו לא להתגאות על העם. זאת אומרת, אפילו מלך שהוא מורם מעם, אסור לו להרגיש גאווה כלפי העם. זה דבר שקצת קשה, הוא לא נתפס כל כך בשכל. כי אנחנו חושבים, אם מלך לא יתגאה, אז מי כן יתגאה? אז אם מלך אסור לו להתגאות, סתם אדם פשוט קל וחומר, על מה הוא מתגאה? הוא לא מלך בדיוק, כן? מלך דיינו נשיא בימינו. טוב, סיימנו גם את השער הזה, ונעשה עוד שער אחד, ואולי נסיים לגמרי את השיעור, זה שער השכחה. כיוון שדיברנו בעניינים של זיכרון, טבעי שנסכם גם את עניין השכחה, שזה בעצם אותו נושא רק הפוך. אדם שהוא שכחן, אני לא צריך לומר לכם איך החיים שלו נראים. שוכח פה, שוכח שם, מאבד דברים, מאבד כספים, לא זוכר מי חייב לו. כל עצמו מבולגן. מי שהוא יודע על עצמו שהוא שכחן, הוא חייב מן הדין כל דבר לרשום.
הבטחת משהו, מיד תרשום. באיזה יום, באיזה שעה. חייבים לך, תרשום. אתה חייב, תרשום. יש לך שיעורים, קבעת דברים, הכל תרשום. התחייבת על משהו, התנדבת למשהו, אתה חייב לרשום. מי שלא רושם הוא על הצד של פושע. כי ודאי שהרשלנות הזאת תגרום לו לקפח אנשים או לגזול, בלי כוונה אולי. או שהוא יפסיד גם כספים שאנשים חייבים לו. לכן חייבים להיות מסודרים, והיום יש להרבה אנשים טלפונים, ושם הם יכולים לרשום הרבה דברים, ועם תזכורת, וזה מצלצל, ומזכיר לך וכו'. עוד כתוב, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. האדם צריך להיזהר שלא ישכח את המידות הטובות ואת המלצות התורה, כי מי שחס וחלילה ישכח את הדברים האלה, איך בדיוק יראו חייו. ולפני שמסיימים להיום, נשאר לנו עוד כמה דקות, בעזרת השם 5 דקות אחרונות ונסיים. השער הבא הוא שער השתיקה. יש שני סוגי אנשים, דברנים, מדברים כל הזמן, ויש את השתקנים, איך אומרים, נחבאים אל הכלים. התורה מאוד משבחת את השתיקה. תדבר רק כשאתה חייב. קודם כל, כמה שדבר יותר, אתה שורף לעצמך מהחיים. מקובל להאמין שאדם יש לו קצבה לכמה דברים הוא יכול לדבר בחייו. כשהוא הגיע לקצבה, הקדוש ברוך הוא לוקח אותו מן העולם. זה לא מדובר על דברי תורה, כן? רק בדברי חול. לכן למה לך לדבר הרבה? תשתדל כמה שפחות לדבר. דבר שני, אדם חכם ומחושב שמעיין על החיים, הוא רואה ש-99.9% מהדברים שמדברים בחיי היום-יום, אין בהם שום תועלת, והרבה פעמים יש בהם נזק. זה נגרר ללשון הרע ורחילות, ופוגעים בשמות של אנשים וכו'. השתיקה, אמר רבן שמעון בן גמליאל, כל ימי גדלתי בין החכמים, ולא מצאתי לגוף טוב אל השתיקה. אתה רוצה עצה להצליח בחיים, תהיה שתקן. אל תהיה ברברן, אל תדבר. כל הזמן מדבר ומתווכח בכל נושא. הדברים שהוא לא מבין גם הוא מדבר. אני כל הזמן רואה כאלה אנשים. מתווכחים בדברים של תורה, והם בחיים שלהם לא למדו דף אחד באף ספר. דף אחד מתוך עשרות אלפי ספרים שיש ביהדות, דף אחד הם לא למדו. כלום. לא תורה, לא חומש, לא גמרא, לא זוהר, לא הלכה, לא רמב״ם. אפילו ספרים שיוצאים בדורנו, שום דבר, לקרוא בקושי עברית הם יודעים. אבל יש להם נאומים נגד התורה, מכאן ועד הודעה חדשה. יש טמטום יותר גדול מזה. אז לכן, כתב שלמה המלך, גם אוויל מחריש, חכם יחשב. אם אתה יושב בין אנשים מלומדים בנושא מסוים, אתה לא בקיא בנושא הזה, שתוק. כיוון שאתה שותק, אף אחד לא יודע שאתה לא מבין. חושבים שאתה מבין, רק אתה עייף, עסוק, תרוד. לא יוצא לך שם של טיפש. אבל אם אתה לא מבין בנושא ואתה מדבר, מיד כולם יבינו שאתה בור ועם הארץ. עשית לעצמך שם רע. דברים שמדברים לידך ואתה לא מבין, תלמד מיד לשתוק. לא לדבר שום דבר שיעשה לך שם של טיפש. על זה כתב שלמה גם אוויל מחריש, אוויל זה אדם חסר שכל, מחריש, שקט, חכם יחשב. יחשבו, וואו, זה כזה חכם, הוא אפילו לא טורח לדבר, כן? הדיבור מתחלק ל4 חלקים. זה מאוד מעניין ויותר, ומאוד חשוב. האחד כולו נזק, רק לשון הרע, רכילות, כללות, דברי נבלות, נבלות פה. הקטגוריה השנייה, נזק מצד אחד באותה מידה תועלת. למשל, אתה משבח את ראובן, כן? ואתה מכעיס באותו זמן את השונא שלו, שמעון. אתה משמח יהודי אחד ומצייר את האויב שלו. אז הנה, בפעולה אחת גם טוב וגם רע נעשה. והקטגוריה השלישית, לא נזק ולא תועלת, סתם דברי אבל. מדבר על כדורגל, מדבר על מזג האוויר, דברים שאין בהם לא שכר, לא עונש, לא עבירה ולא מצווה, כן? בנו איזה חומה, בנו איזה בניין, דברים שאין בהם שום עניין, כן? סתם לשרוף את הזמן, כמו שאומרים. והקטגוריה הרביעית, הכל תועלת. רק טוב יוצא מהדיבור הזה. מה זה? תורה, תהילים, תפילות.
גמרא, פה יש רק תועלת. אף פעם לא יצא רע מאדם שמדבר דברי תורה, כן? כל המרבה הרי זה משובח. הדיבור שמשבח מעשים טובים ומגנה מעשים רעים, כן? משבח את מעשי הצדיקים, למה? כדי שאנשים ירצו להיות צדיקים, משתלם להיות צדיק, בלונג רן, בטווח רחוק, הצדיקים תמיד קוצרים את הפירות. ומגנה את הרשעים, את הדברים הרעים שהם עושים, שהם ימעשו בעיני הציבור, שאף אחד לא ירצה להיות כמותם, ואנשים יתרחקו מהם, ולא יתנהגו כמותם. התורה מדברת בכמה מקומות על כמה השתיקה היא טובה. למשל, אדם שפגעה בו מידת הדין, לא עלינו, טרגדיה קרתה לו. כמו אהרון, נדב ואביהו, שניים מתוך ארבעת בניו נפטרו ברגע, צדיקים גדולים, וידום אהרון. אם אדם רואה שמקללים אותו, מחרפים אותו, ממציאים עליו סיפורים, מדברים נגדו, זה מעלה גדולה מאוד לשתוק למחרפים, גם כשיש לך מה לענות, וזה יבייש אותם טוב טוב, יש מדרגה שאדם אומר, אני בידיך השם, מה שאתה רוצה זה מה שיהיה, אני לא מגיב אפילו. זו מדרגה גבוהה מאוד, כתוב על זה ששומעים חרפתם ואינם משיבים, תולה ארץ על בלימה, מי שבולם את פיו בשעת מריבה, כן? וגם ירגיל אדם עצמו לשתוק בבית הכנסת, לא לדבר מילה חוץ מהתפילה, כלום. אפילו לא בין עלייה לעלייה, שקוראים בתורה ועושים מי שברך, לא לדבר, גם אז אסור לדבר, זה הרבה לא יודעים. וצריך לכוון את ליבו לתפילה, אם אתה מדבר כמובן שאתה לא מכוון, הראש שלך לא בתפילה, כן? ושאתה יושב בין החכמים, תמיד תשתוק ותגנוב כל מילה שאתה רק יכול שהם מוציאים מהפה. שלא תפספס מילה אחת, כן? כשאדם מדבר הרבה, הוא לא מוסיף ידיעה. כשהוא שותק, הוא מוסיף ידיעה כשהוא שומע, כן? אם שמע שחברו מדבר, ישתוק עד שיסיים דבריו. הרבה פעמים אתה קופץ לדבריו ועונה על משהו שהוא בכלל לא התכוון. משיב דבר בטרם ישמע, איוולת היא לא וכלימה, משלי י"ח פסוק י"ג. וכן אמר החכם, אני שומע דבר הרע ואני שותק. אמרו לו, למה? אם אשיב ואענה להם למחרפיי, אני אראה שישמע חירופים גדולים וקשים יותר מן הראשונים. אם אתה תענה לו, אפילו שאתה צודק, הגאווה שלו לא תאפשר לו לשתוק, ואז הוא יוסיף עוד דברים. ואתה תענה לו והוא יוסיף עוד דברים, ויפרסם עליך עוד דברים, עדיף לשתוק. בהתקפה הראשונה, תן לו להירגע ותעבור הלאה. השם כבר יטפל בו, כמובן, כמו שהוא מטפל בכל אחד, במוקדם ובמאוחר. אדם עושה נזק בלשונו יותר מחרבו, בימינו או מאקדחו, כן? הלשון יכולה להרוס משפחות דורות של דורות. למה נבראו לאדם שתי עיניים, שתי אוזניים, שני נחיריים ופה אחד? פה אחד, לא שניים, שימעט בדיבורו. יפה השתיקה לחכמים, קל וחומר לטיפשים. שאין לך בכלל דבר חוכמה להגיד, עדיף שתשתוק. אפילו חכמים שיש להם מה לומר, עדיף לשתוק. קל וחומר אדם שהוא טיפש ומדבר רק שטויות. סייג לחוכמה שתיקה. אחד הסימנים לחוכמה זה שאדם לא מדבר סתם, רק על מה שהוא חייב. וגם שהוא מדבר בדרך קצרה, ברורה ולעניין. לא מושך ולא הולך סחור סחור וכו'. לפעמים יש שתיקה שהיא רעה ובזה סיימנו להיום. מה זה שתיקה שהיא רעה? כתוב במשלי חביו, פסוק ה', ענך סיל כי יבלטו פן יהיה חכם בעיניו. יש לך אתאיסט, אפיקורס, רשע, שונא דת, שונא רבנים, שונא השם, שמאלני, ערב רב, כל הטיפוסים האלה שלצערנו הארץ מלאה בהם, שהם מבזים ומדברים נגד, תיזהר לא לשתוק להם. צריך להוכיח אותם ולהחלים אותם על הבורות שלהם ועל הטיפשות שלהם שהם מזים לדבר למרות שהם לא מבינים גרגיר של גרגיר מהתורה, כן?
אם תשתוק להם, הם יגידו, אתה רואה, אין לו מה לענות. לכן חייבים לענות להם, לתת להם מנה אחת אפיים. אם רואה שהחסילים מלגלגים על דברי חכמים, יענה להשיבה מטעותם, שלא יהיו חכמים בעיני עצמם. ואם רואה אדם שעובר עבירה, אסור לשתוק, צריך להוכיח אותו, ימחה בידו. אדוני, אסור לעשות מה שעשית, זה כתוב שאסור וכו'. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. מי ייתן, כתוב ביוב י"ג פסוק ה', מי ייתן אחרי שתחרישון ותהי לכם לחוכמה. אז זה שאתם שותקים, זה יהיה לכם לחוכמה. ואם אתם מדברים, חס וחלילה, זה יעשה לכם שם של קלי דעת. יש מדרגה באדם שנקראת גולם. גולם. שבעה דברים בגולם. פרקי אבות, ככה כתוב. אבות, פרק ה', משנה ז'. שבעה דברים בגולם, ושבעה בחכם. אלה כנגד אלה, כן? חכם אינו מדבר בפני מי שגדול ממנו בחוכמה או במניין. אדם מבוגר ממך בשנים ובחוכמה. הוא רב יותר גדול ממך. אתה נמצא איתו באותו מקום, שאלו שאלה, שתוק, תן לו לענות. אתה לא יכול להתפרץ בזמן שיושב חכם גדול ממך שם. זה לא דרך ארץ, זה סתם טיפשות. אינו נכנס לתוך דברי חברו, לא קוטע אנשים ומפריע להם לדבר ולהביע את עצמם. אינו נבהל להשיב. שום דבר, אתה לא מתרגש, יש לך את התשובות לכל שאלה. שואל כעניין ומשיב כהלכה. כן? שואל לעניין, לא סחור סחור. יודע לשאול קצר וברור. וגם כשאתה עונה, עונה כהלכה. אומר על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. לא מבולבל, מבלבל את הסדר. על מה שלא שמע, אומר לא שמעתי. אין לו אגו. זה לא שמעתי. מישהו אומר לו, ראיתי שאומרים כך וכך. אני מכילה, אני לא ראיתי את זה. תראה לי איפה זה כתוב. אסור להתבייש. מדובר כאן על האמת של השם. אי אפשר לסלף ולזייף. מה שלא שמע, אומר לא שמעתי. הוא מודה על האמת. וכל מה שאמרנו כאן על החכם, הכל הפוך בגולם. הוא לא נותן לדבר, הוא לא מקשיב, הוא קוטע באמצע, הוא מדבר בפני אנשים שהם הרבה יותר חכמים ממנו, הוא מיד מתבלבל ששואלים אותו, הוא מתחיל לקפוץ מנושא לנושא ולהחליף נושא ולהעביר נושא. הוא אף פעם לא מדבר בסדר הנכון, גם מה שהוא לא יודע, הוא משחק אותה כאילו הוא קרא ושמע. למרות שהוא בחיים שלו לא קרה, זה ההפך מחכם. יהיה רצון שאנחנו נהיה בצד של החכמים, לא בצד של הגלמים. אנחנו סיימנו, ברוך השם, את שער השתיקה, וסיימנו את השיעור להיום. בפעם הבאה, בעזרת השם, זה יהיה ממש יומיים לפני ראש השנה. אנחנו נדבר על פרק 22, שזה שער השקר. ואם הזמן יאפשר לנו, חוץ משקר נדבר גם על האמת, על חניפות, על חנפנים, כמובן הכל תלוי בזמן, ועל לשון הרע. ובעזרת השם אנחנו מתקרבים לשער אחרי לשון הרע, שהוא החשוב ביותר אולי פה בספר, שזה שער התשובה. ובעזרת השם, אם זה לא יהיה בשיעור הבא, זה יהיה בשיעור שאחרי, שזה בעשרת ימי תשובה, וזה מתאים בדיוק לפני יום כיפור. יצא לנו תזמון נכון. תודה רבה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.